בואו נתחיל. ערב טוב לכם. אתם יודעים, בימים כאלה מתוחים אין דרך יותר טובה להשתחרר ולהירגע מאשר להשתתף בלינץ'. זה חוק, זה כמו חוק. אפשר גם לשבת מול הטלוויזיה ולראות איזה סיטקום טוב, איזה קומדיה של טעויות, אבל הכי כיף זה לשלב בין השניים. זמן קצר לאחר שנלכד המחבל, אחד התושבים כאן מגיע לכיוונו, מנסה לפגוע בו, השוטרים עוצרים אותו, ואז מגיע המון מכיוון אחר, וחושד שאותו אחד שניסה לפגוע במחבל הוא המחבל, ומנסים לפגוע בו. אופסי! אני חייב להגיד אבל שעם כל האובך בחוץ, זה מאוד קשה להבדיל בין מחבל לאריתראי. אתה לא יודע מי זה מי. זה נכון, גם הישראלים המצחיקים האלה הם שוב התבלבלו בין ערבי ליהודי, ובין לעשות לינץ' ללא לעשות לינץ'. לינץ' אסור, לא לינץ' מותר. איזה שאוהבים. כמה פעמים צריך להגיד לכם תפסיקו לעשות לינצ'ים? אנשים רצים ועוצרים את המחבלים האלה בידיים, בעיניי זה דבר מדהים. לא נכון שהמטרה היא לתפוס את המחבל. המטרה צריכה להיות לחסל את המחבל. אני אומר שצריך לחסל את המחבלים האלה כשתופסים אותם. הניטרול צריך להיות חיסול. מה שאני אומר זה שצריך לחסל את המחבלים בשלב הסיכול. צריכה להיות מטרה שמחבל כזה לא יוצא בחיים. זה שאזרחים, קודם כל, בידיים חשופות, רצים לתפוס את המחבלים האלה ולעצור אותם כדי שלא ימשיכו בהשתוללות שלהם, אני מצדיע להם. ומי מאיתנו לא רוצה שינון מגל יצדיע לו? מי? למה לא לנסות לעצור עכשיו את ההסלמה הזאת, את המקום הזה שהפכנו להיות, מה, האויבים שלנו? הפכנו להיות ברברים? גוטמן. אנחנו לא ברברים, אנחנו לא אויבים שלנו, אנחנו לא עושים לינצ'ים. חייבת להרוס את הכיף. עכשיו אנחנו לגמרי מבולבלים. מצד אחד אנחנו אנשים תרבותיים, מצד שני אנחנו רוצים שינון מגל יהיה גאה בנו. בואו נעשה לינצ'ים בצורה תרבותית.